את מדברת ואף אחד לא שומע אותך? סיכמת עם הילדים שצופים בטלוויזיה רק עד השעה 7, כשאתה מבקש לחבות אותה, אין תגובה מצידם. השעה 7:10 והטלוויזיה עדיין פועלת. האם אתם עייפים כבר מהאתגרים שההורות מציבה בפניכם? אם כן, מזל שאתם צופים עכשיו, כי אפשר להתחיל לנוח. זה יכול להיות הרבה פחות מעייף. היי, כאן רינת לפידות, מכל החוכמה ללדת משפחה מאושרת. אני שמחה להציג בפניכם את 4 המופלאים שיתחילו לעבוד בשבילכם. קבלו את המופלא הראשון. במקום לא, תתחילו להגיד כן. למה הכוונה? הנה דוגמה שתמחיש את זה. נניח שהשקעת, טרחת והכנת ארוחת צהריים מזינה, והילדים רוצים פיצה. מה תהיה התשובה שלך? ברור שלא. גם בגלל המאמץ שהשקעת, וגם בגלל שאת רוצה שיאכלו אוכל מזין. מה פתאום פיצה עכשיו? ואז מה יקרה? זה תלוי באופי של הילדים. חלק מהם יבכו, חלק יצעקו, חלקם יעשו שביתת רעב ולא יאכלו את מה שהכנת. חלקם יתחילו להתווכח או לריב עם האחים, כל אחד והדרך שלו להתמודד עם אכזבות. בכל מקרה, כשהכנת את ארוחת הצהריים, דמיינת משהו הרבה יותר נעים ונינוח ממה שקורה עכשיו בבית. אז מה כדאי לעשות? קודם כל לזכור שאם אנחנו רוצים שיקשיבו לנו, אנחנו צריכים להקשיב. ולכן כדאי, במקום להגיד, לא, מה פתאום פיצה עכשיו? מאיפה הרעיון הזה? או דברים מסוג זה, תגידו, פיצה, איזה רעיון מעולה. גם אני מאוד אוהבת פיצה. עכשיו כבר יש ארוחת צהריים מוכנה. בואו נראה מתי אפשר לאכול פיצה. ואז בדקו יחד איתם. אולי בארוחת הערב, אולי מחר, אולי מחרתיים בדרך חזרה מהחוג. תלוי אם אתם מזמינים, מכינים לבד, או אוכלים בפיצריה, ותלוי גם בלוח הזמנים המשפחתי. מה תרוויחו מזה? המון דברים. דבר ראשון, הקשבתם להם, ולא ביטלתם את מה שהם אמרו, וככה בדיוק אתם רוצים שהם יתנהגו אליכם. לכן, שימשתם דוגמה אישית. בנוסף, הילדים הגו ממוחם רעיון. המטרה שלנו כהורים היא לעודד אותם לחשוב מחשבות עצמאיות ולהעלות רעיונות. לכן כדאי לחזק אותם כאשר הם עושים זאת. כאשר נגיד להם, פיצה, איזה רעיון מעולה, הם יאמינו שיש להם רעיונות טובים, והשתמשו בחשיבה עצמאית. רווח נוסף הוא שהפכנו את הילדים לשותפים בתכנון לוח הזמנים. כאשר נבדוק איתם מתי כן נוכל לאכול פיצה, הם יהיו ערים, כל ילד לפי יכולת ההבנה שלו כמובן, למרכיבים השונים של סדר היום המשפחתי. ולסיום, הפכנו את האווירה בבית לחיובית. אמרנו כן במקום לא, ויצרנו אקלים נעים יותר. אם אתם רוצים ללמוד יותר בהרחבה איך משתמשים במופלא הראשון, מתי בכל זאת אומרים לא, לשמוע יותר דוגמאות מפורטות, וגם לקבל את 3 המופלאים הבאים, זה מאוד פשוט. כל שעליכם לעשות הוא ללחוץ על הקישור שנמצא ממש מתחת לסרטון הזה. בדף שאליו תגיעו, רשמו את השם שלכם ואת כתובת המייל שלכם, והמידע יגיע ישירות עליכם. להתראות.